בריבית של פריים פלוס 1% עד 10 שנים, עם אפשרות לדחיית החזר קרן ההלוואה עד חצי שנה. חייגו כוכבית 2617 למעברי משכורת חודשית של 5,000 שקלים ויותר. בנק יהב, זה הבנק שלך. להיטים קודם כל פיסמן. גם בחודש אפריל בפאצ'ט נותנים לכם יותר. תראה חצוף, איזה חצוף, איזה חצוף. חצוף כזה? כיף אנשים. נצמד לאנשים, מלחיץ את האנשים, ותראה איך הבן אדם עוקף. תראה את החוצפה. פחד, ראה את המצלמה, פחד לעקוף. גם אתן רוצות? חייגו 1-900-500-101.